ורגעים של אושר עוטפים את משפחת לובר. שהודיעו לנו שהיא ילדה, פתאום כל הדמעות, יבש מעיין הדמעות, היינו ב... אני ריחפתי, אני נהגתי, היו פקקים, לא היה אכפת לי כלום. הייתי בעולם אחר, כבר לא ירדו דמעות, היינו באושר. אך מצד האושר קיים גם כאב גדול וחור שקשה למלא. הכאב על יונתן, הכאב... גדול, אני לא חושב שיש משהו שמגביר אותו. אני בטוח שגם כשהתינוק נולד, לא התווסף לנו כאב. הכאב הזה מלווה אותנו עכשיו, כשאנחנו הולכים לישון, כשאנחנו אוכלים, כשאנחנו צוחקים, כשאנחנו מבלים, כשאנחנו עושים ספורט. נתן במקום טוב, זה אני בטוחה. אני מרגישה אותו עמוק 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 אצלי, שהוא שומר עלינו. הילד הזה נולד למציאות כואבת, מציאות ללא אבא. היית הכל, הכל, הכל. אה, נחמן לא יכול בלעדיך את החיים שלו, הוא שרוב. הוא שרוב עליך. ואלישע יונתן לובר, זיכרונו לברכה, היה לוחם מילואים ונפל בקרב בעזה בסוף חודש דצמבר. הוא הותיר אחריו תינוק בן 10 חודשים ואת אשתו בהיריון מתקדם. זו לא הפעם הראשונה שהמשפחה פוגשת את השכול. יונתן היה בן דודם של הלל ויגב יניב, זיכרונם לברכה, שנרצחו בפיגוע הירי בחווארה. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. היום התינוק הזה שהגיע למציאות מורכבת שקשה להקל, עובר ברית מילה ומאיר את המשפחה באור גדול. ברוך אתה אדוני. ראינו אותו, ואני אומר לך, רגשות של אושר ושמחה, ובלי דמעה אחת של כאב, עם המון המון נחמה וצמיחה, ותחושה שמשהו פה הושלם, הצער שהיה לי. הנחמה שלנו היא גם הנחמה שלכם. האושר שלנו הוא גם האושר שלכם. ואנחנו מקדישים את כל התפילות שלנו. כל התפילות. את כל התפילות שלנו בברית הזאת. את כל הזכות שלנו מול הר הבית ומול הכותל. אנחנו מקדישים לחטופים. ואנחנו מצדיעים לכם. משפחות של החטופים, על העמידה שלכם, על העוצמה שלכם. וכשיונתן הלך להילחם, הוא הלך להילחם בשבילם, בשביל להשמיד את הרוע הזה, הצרוף של החמאס, ובשביל להשיב את החטופים, ובעזרת השם, בקרוב, מאוד מאוד בקרוב, יהיה לנו אושר, אושר עליון של כל עם ישראל, רגע אחדות שלא היה כמוהו מיום הקמת המדינה ועד היום.